אז השבוע נדבר על נשים שמורידות חולצה וחושפות את החזה שלהן כדי לפנות הפגנות של חרדים בבני ברק, למרות שמנסים לקדם חוק חדש של קנסות של עד 250,000 שקל למי שחוסם כביש. שוב פעם גילינו חברים שציצי זה תמיד הפתרון, וגם ממשלת ישראל דוחפת חזק להוריד את גיל ההצבעה לראשות הממשלה בקלפי לגיל 17. אני חושב שזה לא הוגן בכלל. למה שנערים בני 17 ישפיעו ויוכלו לקבוע מי מהפוליטיקאים שלנו הולך להכיל אותנו צינור אם הם עצמם עוד לא יצאו לעולם וטעמו קצת מהחרה שמחכה להם? ומה קרה עם רום החטוף שחזר מהשבי וניסה להיכנס למסיבה של נסרין קדרי? למה הוא בכלל רוצה להיכנס לשם? הוא לא סבל מספיק בשבי? היום יש לפנינו פרק חזק. מוכנים? קדימה. אז נשים מורידות את החולצה מול חרדים שחוסמים כבישים בהפגנות בבני ברק כדי שיזוזו מהדרך, ואני חושב שזאת התנהגות מזעזעת. לצאת מהרכב, להוריד את החולצה ולהראות את החזה שלך לנער חרדי שלא עשה לך דבר בזמן שאת יוצאת עם בחור חילוני שעושה עבורך כל כך הרבה ואת מושכת אותו כבר חודש וחצי בלי מגע כאילו את איזו הבתולה מריה. כבר 6 דייטים הוא לקח אותך, יא לא מתביישת. אחד מהם למסעדה של מושיקרוט, השכיב עלייך 1,500 שקל על חלמון של ביצה, על מוס וניל ועלי פיטרוזיליה, ועוד לא קיבל ממך בוסה עם הלשון. תתביישי לך. בא להתקין לך בדירת שותפות המתפרקת שלך בפלורנטין מדף תבלינים כי ביקש. השקיע, נסע לאבא שלו ברחובות, לקח ממנו מקדחה, קנה דיבל גבס בחנות לחומרי בניין, ואפילו הביא פלס בשביל שהקורקום והרס אל חנות שלך ישבו ישר על המדף, ואת באה לו לדייטים עם מעיל אור, חולצת גולף ומגפיים כי עיקר לך בשביל מחשוף בינואר? תתביישי. תורם ימים ולילות ומתכתב איתך שעות על גבי שעות על גבי שאת אוכלת לו את הראש על איך עבר עלייך היום, ואז את רצה ונותנת את כל המרפסת שלך לנער חרדי שהיה מעדיף למות מאשר להסתמס? גם אני הייתי מעדיף למות מאשר להסתמס, זאת האמת. אתם מבינים גברים יקרים, זה שיעור לחיים. מה שאתה רודף אחריו בחיים יברח ממך. אתה רודף אחרי כסף, הוא בורח. אתה רודף אחרי ציצים, לא תקבל ציצים אדוני. אבל אם אתה חי בתודעת שפע, משדר ליקום, אני טוב לי איך שאני עכשיו, לא חסר לי ציצים, בכלל לא חסר לי ציצים, לא רוצה ציצים. מה לי ולציצים? לא רוצה ציצים. גם אם תביא לי ציצים, לא רוצה את הציצים. בום! אתה בהפגנה על הכביש, הציצים באים עד אליך לפנים בלי שתבקש בכלל. בום! ציצים מכל כיוון. תודעת שפע. זה מה שאני אומר חברים, תחיו בתודעת שפע. לא יודע אם שמעתם על זה, אבל יש יוזמה חדשה בממשלה, הורדת גיל ההצבעה לגיל 17. חברי הכנסת החרדים דוחפים חוק חדש שיאפשר לבני 17 להצביע כבר בבחירות הקרובות. למה? כי זה יביא יותר קולות לטובת גוש נתניהו, זאת אומרת לחברי הכנסת החרדים, כדי שיוכלו לסחוט כספים מביבי, כי אם לא, הם יפילו את הממשלה. אני פשוט מת על השיטת שלטון במדינה הזאת. עכשיו, נכון, כל הצעירים בני 17 יוכלו להצביע. חרדים, חילונים, ערבים, דרוזים, כאלה שמגדירים את עצמם חתול. אבל ההצעה הזאת לא נולדה מתוך אהבה טהורה לדמוקרטיה צעירה ותוססת. לא. זה חישוב פוליטי ואסטרטגי חכם מאוד. כי חרדי בן 17 הוא ממושמע. מה הרב אומר לו? הוא מקשיב. תצביע ש"ס? יצביע. תצביע יהדות התורה? יצביע. וגיל 17 הוא גיל חשוב מאוד, כי בגיל 18 יש מצב שהנער החרדי הזה יתחיל למרות טיפה אחרי שהוא יתחתן וידע אישה. זה קורה לטובים ביותר. אתם מבינים? זה גיל טוב להניע אותו לקלפי, כי החרדים יצביעו לאותה מפלגה, והערבים לאותה מפלגה, אבל חילונים בני 17 זה סיפור אחר. הם מתפזרים. כמה יצביעו לליכוד, חלק יצביעו ללפיד, והחלק שנעקצים בהונאות פירמידה והסכמים על ידי נוכלים באינטרנט שוב ושוב יצביעו כמובן לבנט. ואני באמת אומר את זה מקינה בציבור החרדי. אני חושב שאם היה לנו הציבור החילוני מסורתי רבע מההתלכדות שלהם ומהביחד שלהם, היינו יכולים לשנות את המדינה הזאת ולהפוך אותה למקום טוב יותר. אבל במקום ללמוד מהחרדים ולעשות כמוהם, אנחנו עושים הפוך. אני זוכר שגילו על איזה סופר שנתן מחירים טובים יותר לציבור החרדי, והציבור החרדי קנה ממנו בסטוקים, חשפו את זה בצינור, במקום שהציבור החילוני יקנה משם גם. מה עשינו? הפגנו נגד הסופר והפלנו את המקום. אנחנו מטומטמים, אין ספק. תבינו, חילונים בני 17 ינצלו את יום הבחירות הזה כיום חופש. הם ישבו לשתות בלילה וילכו בבוקר לים
העם לראות שוט במקום ללכת לקלפי ולשלשל את הפתק שלהם. ואני יכול להבין אותם, אבל זאת כבר בעיה שלנו החילונים. נבחרי הציבור שלנו דופקים אותנו, ואין לנו כבר אמונה בהם או בשיטה. ולכן עדיף לקחת את המיקסה וללכת לשחק פוצ'יבלי. מה שבאמת מטריף לי את המוח זה שהגיל יורד ולנערים בני 17 תהיה זכות הצבעה. אני לא מבין למה שהם יוכלו לקבוע ולהשפיע על איך אזרחי ישראל המבוגרים יאכלו חרה בקדנציה הבאה. הם עוד לא אכלו חרה בעצמם. עזבו אכלו, הם עוד לא טעמו חרה. לא היה להם על הלשון אפילו ראש של צו, לא לקלקו שלשול בחייהם. הם לא מושפעים ממחירי הדירות, הם לא משלמים שכירות, לא ארנונה, לא מים, לא חשמל, לא טסט לרכב או אגרה. הם לא עושים קניות בסופר, אין להם ילדים, הם לא משלמים על גן, הם לא הזקנה במסדרון של הבית חולים, הם לא האם חד הורית, הם לא העצמאי שהמדינה דופקת, לא חיילים, לא מילואימניקים. למי אכפת מה הם חושבים? עם כל הכבוד לבני ה-17, ואין הרבה כבוד. יש לי רעיון יותר טוב. בואו נוריד את גיל ההצבעה ל-16. ניתן למרוססי האקס והמכורים לפורטנייט להחליט על עתיד המדינה. נעשה משאלי העם בטיק טוק ונשנה את ההצבעה לסקר בסטורי של הכנסת. למה רק למפלגות הדתיות מגיע יתרון? מה עם מפלגות השמאל? בואו נוריד את גיל ההצבעה ל-12. ה-IQ של הילדים בגיל הזה תואם לאינטליגנציה של מצביעי מרץ. עזבו! בואו נוריד את גיל ההצבעה לגיל 4. ככה נפתח את הריצה לראשות הממשלה לעוד אנשים איכותיים. תחשבו איזה כיף יהיה אם מיכל הקטנה ורויבו יהיו שרים ויעבירו חוק על יום בשנה שבו נרכב על סוסים לדרום, נטיח ראשים של ילדים לעוגות ונאכיל בדואים ביסקוויטים. אתם יודעים מה? בואו נוריד את גיל ההצבעה לעוברים. האמא תבלע את הפתקים של כל המפלגות, העוברים יבחרו מתוך הבטן ויוציאו את היד עם הפתק הנכון דרך דמוקרטיה. אוקיי, רגע לפני שנעבור לנושא הבא, אני רוצה לפנות לכל מי שעבר את גיל 17 והספיק לאכול גוש חרה אחד או שניים ומבין שדופקים אותו מכל פינה. אפילו בנטפליקס אנחנו משלמים מחיר מלא ומקבלים חתיכה קטנה מכל התוכן שיש להם להציע, והם פשוט חוסמים לנו את כל השאר. אתם מבינים בכלל שאנחנו משלמים להם על כל התוכן שהם מפיקים, אבל הם נותנים לנו רק את הזבל כמו מה בקופסה? שזו תוכנית שאנשים פשוט צריכים לנחש מה יש בתוך קופסה, ואם הם מנחשים נכון, הם מקבלים את מה שיש בקופסה, אבל מה יוצא לי מזה? לא עלילה, לא מתח, לא למידה, כלום! אתם והקופסה שלכם. אל תחכו לשום פוליטיקאי שיעביר עבורכם חוק שיכריח את נטפליקס לפתוח את כל ספריות התוכן שלהם. זה לא יקרה. פשוט תורידו את ה-VPN של סייבר גוסט. שנו את הלוקיישן שלכם למדינה אחרת, תקבלו את כל התוכן שקיים להם בספריות. אקשן, קומדיה, אימה, אפילו אנימה. בנוסף, אם אתם טסים לחול בקרוב, תשנו לוקיישן משם לישראל ותוכלו להמשיך לראות את כל התכנים שאתם צופים בהם מהארץ. אני טסתי עכשיו לצרפת לגלוש, וכשפתחתי את הנטפליקס בלילה היו רק תכנים בצרפתית מדוברת, אפילו מה בקופסה היה בלי תרגום לעברית. הם והקופסה שלהם. שיניתי לוקיישן חזרה לארץ וכל התכנים לעברית חזרו, וגם כשהתחברתי מהווי-פיי של שדה התעופה ומהמלון לאינטרנט גלשתי דרך ה-VPN של סייבר גוסט, כי הוא מגן עליכם מפני כל מיני אקרים ותוכנות זדוניות שרק מחכות שתצטרפו לווי-פיי ציבורי כדי לדוג אתכם. כל המידע שאתם מקבלים או שהולכים מצונזר ומטושטש, והאקרים פשוט לא יכולים עליכם, שזה חשוב מאוד. סייבר גוסט עובד על 7 מכשירים במקביל פלוס 45 ימי ניסיון. אם לא אהבתם פשוט תחזירו. תצטרפו ל-38 מיליון המשתמשים שלהם רק ב8 שקלים בחודש למשך שנה. אז אם אתם צריכים VPN, תורידו את סייבר גוסט, תקבלו גם מוצר איכותי וגם תתמכו במי שתומך בי. השארתי לכם לינק למטה בתיאור, תהנו. ועכשיו חצי מילה על המקרה של החטוף רום עם נסרין קדרי. למי שלא יודע, המשטרה חוקרת בן זוגה של נסרין קדרי לכאורה תקף את שורד השבי רום, שסיפר שלא הכניסו אותו למועדון, שם נערכה מסיבה לזמרת, אבל כשהוא ניסה להבין למה לא מכניסים אותו, הבן זוג של נסרין קדרי הרביץ לו, לכאורה. עכשיו, אני באמת לא מבין את ההתנהגות שלו. אני לא מדבר על ההתנהגות של חבר של נסרין, אני מדבר על ההתנהגות של רום. מה יש לחטוף שחזר מהשבי לרצות להיכנס למסיבה של נסרין קדרי? וואלה, אח, תגיד לי, לא סבלת מספיק? עכשיו יגידו לי, הוא יכול להיכנס לכל מקום שהוא רק ירצה. אני מסכים עם זה. אני רק שואל, למה לעזאזל שהוא ירצה? לא רק שהיו צריכים להכניס אותו, היו צריכים לתת לו שולחן VIP, להרים אותו על כיסא כמו חתן בחתונה, ולצלם אותו פפרצי ולשלוח לגיא פינס. לא בשביל לכבד אותו אם אתם לא רוצים, פשוט בשביל למנף את ההפקה. אנשים יראו אדם שקיבל הזדמנות שנייה לחיות, וזה מה שהוא בחר לעשות. זה אומר שבטוח
בטוח המסיבות של נסרין יותר טובות מהמוזיקה שלה. אבל אני חייב להגיד רגע כל הכבוד לרום. באמת, הבן אדם לא מכליל, לא מתרחק, שנתיים בשבי החמאס ועדיין רוצה לפרגן לזמרת ערבייה. אם אני הייתי בשבי מהטראומה, הייתי מתרחק מכל מה שמזכיר לי את העולם של הבני דודים. הייתי מתרחק מחומוס, מקפה שחור, מרכבים עם שיפורים, ממלברו אדום, מכובעי נייק, מאורגנית, מחולצות של בוס ונאוטיקה ומדשא סינתטי. אין ספק שרום הוא דמות שמקדמת דו-קיום. אבל מה שכן, עם כל הבדיחות והצחוקים, רגע ברצינות, אני חושב שבחיים לא ראיתי את התקשורת בהתנהגות כזאת נלוזה. אין ספק שהבחור לא חזר לעצמו ויקח לו עוד הרבה זמן לחזור לעצמו, והם עפים עליו עם המיקרופונים שלהם כמו איזה אוכלי נבלות, רודפים אחריו ברחוב כאילו הוא נוכל מיצאת הצדיק. הפעם הנוספת האחרונה שהייתה דומה לניצול ציני כזה של מצב קשה של אדם בשביל חדשות, הייתה כשהם נכנסו לבית של אדם שנפל לו טיל בסלון, מכוסה בדם ואכול אלם. רק במדינה הזאת, במקום לשמור על כבודם של החטופים שחזרו ובמצב הנפשי הבעייתי והעדין שלהם ולעטוף אותם כמו אתרוגים, התקשורת מתנהגת אליהם כאילו הם פליטי ריאליטי ומפרסמת כל דבר שהם עושים, מתקרית במועדון בתל אביב ועד ריקוד בטיק טוק, ושמה אותם שוב ושוב על במה בלי פילטרים ובלי הגנה, בלי הדרכה מול כל המדינה שרואה ושופטת אותם, ועם הזמן כבר מפתחת אנטי ושנאה לאותו חטוף שבסך הכל נכפה עליו כל העד התקשורתי הזה. תראו, אני חושב שבנוסף לתקשורת אנחנו עצמנו כבר שכחנו שהם לא זמרים, הם לא שחקנים, הם לא נבחרי ציבור והם לא פליטי ריאליטי, הם אנשים שהיו בזמן הלא נכון, במקום הלא נכון, ונחטפו על ידי טרוריסטים לעומק המנהרות בעזה ועברו שם תקופה קשה. בגלל שהם מגיעים לכותרות מדי פעם, אנחנו שופטים אותם כאילו הם יצאו אתמול מהאח הגדול או מאהבה חדשה, וזה יכול ליצור להם נזק נפשי גדול יותר. חשוב רגע שניכנס לפרופורציה בכל מה שקשור אליהם וננסה לחסוך את הרעל הזה עליהם. חשוב שנזכור שהאנשים האלה הם לא פליטי ריאליטי, הם במצב קשה. זהו להיום חברים, ואם אתם לא רוצים שיוטיוב יסתיר מכם את התוכן שלי כי האלגוריתם יחשוב שאתם לא אהבתם את מה שהיה פה היום, תעשו סאב לערוץ, לייק לאלגוריתם, תגיבו למטה מה אתם חושבים על מה שדיברנו עליו היום ותשלחו את הקטע לחבר שחזר בתשובה רק בשביל לחסום כבישים ולקבל מרפסת לפנים. זה יעזור להרים את הערוץ ולהגדיל אותו כדי שנמשיך להביא לכם חדשות ועדכונים על הדברים החשובים ביותר, החשובים פחות והלא חשובים בכלל. תודה לחברי המועדון של טים ג'וני שתומכים בי ובעשייה שלי. רוצים להיות חברים שלי בטים ג'וני גם? תצטרפו למועדון החברים שלי. תודה על התגובות שלכם, מעניין אותי מאוד לשמוע מה אתם חושבים וזה דוחף את התוכן למעלה לעוד אנשים. נתראה בקרוב, ביי.